חדשות ספורט, יום שבת 17 בפברואר. במשחק שפתח את המחזור ה-23 בליגת העל, הפסידה מכבי תל אביב 0-1 להפועל רעננה משער של רועי סיקרי בדקה ה-28. במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור ה-23 בליגת העל, מועדון ספורט אשדוד מול הפועל עכו, הפועל באר שבע מול מכבי פתח תקווה, ולסכנין מול מכבי חיפה. מחר יימשך המחזור ה-23 בליגת העל בסמי עופר בחיפה, הפועל חיפה מול מכבי נתניה. וכמו כן, מחר במחזור ה-23 בליגת העל, עירוני קריית שמונה מול הפועל אשקלון. ביום שני ינעל המחזור ה-23 בליגת העל באצטדיון טדי וללא קהל ביתר ירושלים מול בני יהודה. כדורגל, ליגת הנוער. היום בליגת הנוער נפרדו מכבי חיפה וביתר ירושלים בשוויון 0-0. כדורגל, משחקים מרכזיים שהיו אתמול בליגה הלאומית, נפרדו הפועל אפולה ומרמורק בשוויון 0-0. הפועל ראשון לציון ניצחה 3-1 את הפועל פתח תקווה. הפועל תל אביב והפועל חדרה נפרדו בשוויון 0-0. כדורגל, ליגה ספרדית, תוצאת מחצית איבר מפגרת 0-1 לברצלונה. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו גלבוע גליל מול הפועל תל אביב. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.